אוקיי, אין לו היסטוריה גדולה פה דווקא במשחקים חשובים. אוחיון, לנגפורד, ארבע על השעון, לנגפורד לזריקה הקשה, מר פיינל פור. בלו מקבל לזריקה, פוסטן לא יצא. יוגב אוחיון, ג'יימס מתגלגל פנימה כדי לקבל את זה, אבל לא. בלו לשלוש. הולך את זה לבלו, שוב בלו לשלוש. רוצה שוב כדור, אוחיון, מחפשים עכשיו את בלו. לנגפורד עכשיו הוא איש החופשי. אני רואה שהוא לא על המגרש, אבל כשהוא יעלה, להכריח אותו לכדרר ולא לקחת את הזריקות הפתוחות האלה. ב-4, מהעבירה הבאה ילכו לזרוק, פניני עכשיו שולח את זה לסמית, עוד ניסיון ל-3, אבל הנה טנקר מגיע כדי לסגור אותו, מי האיש הפנוי? לנגפורד, לשלשה שנכנסת. קווין סמית, מרחוק, וואו. אליהו, מוציא אותו, פניני חופשי. מכניס אותו להנדריקס, עוד הוצאה אחת לאוחיון, הנה פניני עם הזריקה החופשית, שם המסור. סמית, מרחוק. ונותנת כאן קרב מול מכבי, אבל ככל שהשניות עוברות. וגם כאדם, אתה זוכר את השחקן שהגיע לפה, שמכבי תל אביב דיברו עליו, ש...